שנה, משהו, אחרי שנה הייתי חולה, אז נתנו לי בית הבראה. הבית הבראה היה לעבוד שבועיים במאפייה. במאפייה לא יכולנו להוציא החוצה שום דבר, אבל יכול היה מותר כמה שאתה יכול. זה היה בית הבראה. מה קורה עם שאר בני המשפחה? אחיך נלקח, אתה אומר. אח אחד ואחות לקחו לגרמניה. את מי? זה האמצעי והצירה. מה זאת אומרת לקחו אותם לגרמניה? כן. תסביר. תפסו אנשים, כן, והביאו אותם, עם האח היה לי קשר, מגרמניה גם. למה שחילקו אותו, הוא עבד אצל עיקר בגרמניה. אז הוא היה שולח מכתבים עד שנת, שנגיד 41, כבר עד 41 אפשר להגיד, משנת 40 עד 41, משהו באמצע 41, עד שפרצה מלחמת רוסיה. אז הגיעו מכתבים מגרמניה. הוא דווקא, הוא כתב שיש לו אוכל, יש לו, לא נדאג לו, יש לו הכל בסדר. האחות לא ידענו כלום. מה קורה עם האחיות? תספר. עכשיו נשאר רק האחות אחת עוד. לא, קודם עם האחות הראשונה. האחות הראשונה גם כן, ממנה לא שמעתי כלום. מתי ראית אותה בפעם האחרונה? בשנת 40. מה, היא מופיעה ברשימה של אקציה או מה? היא כנראה שהיא באקציה, והוציאו אותה ונעלמה. היא עבדה באיזשהו מקום? לא. היא הייתה בבית. ואז מתי מתברר לך שהיא איננה בעצם? אתה חוזר הביתה והיא לא נמצאת או מה? חזר הביתה ואיננה. פשוט מאוד, תפסו אותו. ומה אומרים מסביב? היה אקציה, אבל בתוך האקציה הוציאו אנשים, תפסו מי שתפס. בת כמה היא הייתה? 17 אני חושב. 16 או 17. היה בשנת 40. וגם האח השני היה באותו שנה, שנת 40. וגם אז עדיין לא ברור לכם בעצם לאן הם נלקחים. לא ידענו, פשוט האח שהגיע לאיזשהו לעבוד בשדה אצל עיקר. היה לי הזדמנות לשלוח מכתבים דרך העיקר. זאת אומרת שפעם האחרונה שראית את אחותך הזו שלך, 140. פעם האחרונה היא כאשר אתה בעצם בבוקר יוצא לעבודה שלך וחוזר והיא לא נמצאת. זה היה בשנת 40. ב-41 לקחו את האח הגדול. 41. עכשיו ב-42 כבר לקחו את אבא. גם באקציה. אבא שיושב במשרד של רונקובסקי? לא היה שום דבר. היה שפרה, אולי שמעת מהשפרה? תפרט מה זה שפרה. השפרה 8 ימים, אסור היה לצאת מהבית, אף בן אדם. לא היה אוכל, לא חילקו, לא שום דבר. לא עבדו, כלום. כל אחד היה צריך לשבת בבית. ובאו גרמנים עם שוטרים יהודים ביחד, והוציאו את האנשים מהבתים בחצר, כולם. והגרמני אומר זה וזה לזה. לא היה שום פרוטקציה, שום דבר אז. ולקחו את אבא. לאן אמרו שלוקחים אותם? הם אמרו שלוקחים אותם לגרמניה, כולם שלחו לגרמניה, עבודה. ככה הם סיפרו. אבל בתור השפרה לקחו את הילדים גם. לקחו את האנשים יותר מבוגרים. הילדים הקטנים כמעט כולם נעלמו באקציה הזו, בשפרה. ב8 ימים זה הפסיק זמן. שמעתי רונקובסקי התחיל לדבר, שיתנו את הילדים. היה משהו נורא.
שאמא שמעה שהביאו את הילדים, ומה עושים ילדים? וזה לא עזר כלום, סגרו את הגטו, זה הרמטי, ולא נתנו אף אחד לצאת מהבית, מי שבאו לבתים ותוציאו את האנשים. אתה היית בבית כאשר מוציאים את אבא שלך מהבית. כן. אתה יכול לתאר את זה רגע? הוציאו את כל מי שהיה בבית, הוציאו את האנשים מכל הפינות שהם חיפשו, שלא יישאר אף אחד בבית, הוציאו אותם לחצר. הגרמנים היה להם עקב תחבורה, הכניסו אותם לעגלות והוציאו אותם. אבא אומר לכם משהו? אחר כך, כשהוציאו אותם, נודע לי שהביאו אותם באיזשהו מקום, לאן שהביאו אותם בינתיים. אז הלכתי שם לתת לו, לחפש אותו, מהחלון, אני דיברתי אותו מהחלון. אז הבאתי לו קצת אוכל. אז הוא זרק לי את השעון שהוא קיבל בחתונה. זרק לי את זה, וזה היה לי, עד פה אני שמרתי על זה. ופה פרצו לי וגנבו לי אותו. פה בארץ. זה היה בשנת 42. קוראים אמא. אמא חלתה, אחרי זה היא התחילה להיות חולה כל הזמן. ואחרי חודשיים היא מתה. היא מתה בבית, אני זוכר את הלילה שלה. בדרך כלל הייתי ישן כמו מת, ובאותו לילה אני לא ישנתי טוב. שמעתי שהיא אומרת, אוי, פייבל, נורא רע לי. אני יורד למיטה, אני רואה שאין לי מי לדבר כבר. אני לא יודע, נכנס לי לראש, היה לי עוד אחות, הערתי אותה, שתכין איזשהו תה, משהו, לקחתי את האצבעות, הכנסתי לה פה. והיא התעוררה. היא החזיקה מעמד איזה חצי שעה וזה מת. מה היא מתה, והייתה רופאים עוד לפני זה, התחילו התנפחה לה הרגליים פשוט. והגיע מים, מהרעב. התנפחו לה הרגליים, והגיע, הוא אמר לי שהמים יגיעו ללב, אין מה לעשות. עוד לפני, היו רופאים בגטו, אבל לרפאות זה לא היה לי מה. מה אתה עושה כשהיא טוב, התחלתי לסדר את כל העניינים בשביל הקבורה. היא נקברה בלוד שבית הקברות. מי היה מי היה? אני ואחותי, אולי עוד שני אנשים אולי. מי הייתה כאשר נפטרה, אתה יודע? אני חושב בשנות 50, משהו כזה. אני יודע שהיא הייתה יותר צעירה קצת מאבא. אבא עוד לא היה 50. מה קורה בנשים? זה היה 42. זה היה
אני והאחות נשארנו. האחות עבדה בתחרושת לנעליים מתבן. הגרמנים עמדו ברחוב, שמירה, היה להם קו, אז שמו את הרגליים האלה, את הנעליים, על הנעליים שלהם, לחמם. היא המשיכה שמה עד שהוציאו אותה ב-44. מאיפה הוציאו אותה? מבית המלאכה הזה? לא, היה ליסטות. רשימות? רשימות. היא הופיעה בתוך הרשימה. אז אמרתי לה שתתחבא, שלא תתייצב. באמת בהתחלה לא התייצבה. אז לקחו לי את הכרטיסים, לקחו לה את הכרטיסים, ולא היה לי בכלל מה לאכול. לא, כל יום ישנו במקום אחר, או כל אף שמה. זהו. תמשיך הלאה. כן. לקחו לכם את הכרטיסים כאמצעי לחץ. אמצעי לחץ, כן. ולא מצאו אותנו בבית. אני גם גר... איפה הייתם מסתתרים? בבתים של קרובים פה ושם, אבל לא בבית. ומי אמור היה לחפש אתכם, או למצוא אתכם? המשטרה היהודית. אז ככה, אז ראינו שאין מה לאכול, התחלנו למכור מה שיש לנו. מכרנו איזה קילו זהב כמעט יום, זהב ממש. אני לא מבינה. זהב היה מה שהיה, מאמא, מה שנשאר, כל מיני דברים, מאחות, כל מיני דברים. התחלנו למכור. ומזה החזקנו מעמד. אז זה כמעט חודש. אז אחרי חודש היא אומרת לי, האחות, אין לי מה למכור, בגללה אני גם אמות. והיא התייצבה לבד. היא לא אמרה לך. מה? היא לא אמרה לך שהיא הולכת להתייצב. היא התייצבה. פתאום היא נעלמה, והשאירה לי מכתב. וזה היה איתה, מה שהאחות הזו, זה היה בשנת 44 כבר. מה היא כתבה במכתב? היא כתבה שהיא לא רוצה להיות אשמה במותי. והיא חייבת להתייצב, שבתי שאני אולי אני אשאר. אז נשארתי לבד. הדירה שלנו, התחילו לרדת מהגג. מים, פשוט, בחורף יש שלג על הגג. לא תקנו שום דבר כל השנים מהמלחמה. התפוצצו כל מיני על הגג. התחילו לרדת, לא היה איפה לישון ממש. כל לילה שמתי את המיטה במקום אחר. היה לי בת דודה שהייתה גרה בבית הזה עוד לפני הגטו. הייתה, זה בית גדול היה, מסודר. אז היא הציעה לי שאני אעבור לגור אצלו.
מה זאת אומרת בדודה מצד מי? מצד אבא. האבא שלה, אבא שלי והאמא שלה היו אחים. איך קראו לה? זה רק קראו ציפורה. יש לי פה תמונה ממנה. אז עברתי לגור אצלה. היא הייתה מאוד אדוקה. שלי לא ראתה שאני שם את התפילין, היא לא נתנה לי אוכל. וזה, איתה היה לי גם היסטוריה. היה שנת, גם כן ב-44, לחיסול הגטו. גם כן, אני הסתתרתי כל הזמן. בתוך הגטו, ונכנסתי, פעם אמרתי, אין מה לאכול, לא היה שום דבר כבר, אמרתי לה גם כן, אני הולך לחפש לחם. אז נכנסתי לאיזה מאפייה, ועד שיצאתי עם לחם אחת, זה היה צריך להיות עמם. אבל שכולם התנפלו ביציאה. בפנים היה לי הרבה לחם, אבל לא יכולתי לצאת. אז שמתי לחם אחת בצורה כזו, והחזקתי רק לחם אחת, ומזה יצאתי קצת מהלחם הזה. חזרתי, מהלחם הזה השאיר לי גם כמכתב שהיא התייצבה עם השכן, היא נסעה כבר עם השכן. נשארתי כבר לבד. ככה הצגתי מעמד לבד, וכל לילה הייתי במקום אחר. עד ששמעתי, הוציאו את כל היהודים מהגטו. היית מופיע ברשימות? זה לא היה רשימה כבר. לא, לפני זה קשה. לא, אני לא הייתי מופיע ברשימה. אז זה היה כבר בסוף הגטו. אז ב-44 עוד היו 70,000 יהודים. והוציאו אותם בתוך חודש וחצי, כי הוציאו כמעט את כל היהודים. ואז לא היה שום ממשל, אוכל, כלום. לא שום דבר, לא היה... הייתי צריך לתרגן הכל לבד, אם אתה רוצה לחיות. כל לילה הייתי במקום אחר, וראיתי איך מביאים את האנשים מהעגלות, מוציאים אותם מהבתים, הסתתרתי בעליית הגג, בבורים כל מיני, וראיתי את זה בדברים של זוועות. איזה דברים ראית? אפשר לשמוע על זה. אמרת שראית דברים נוראים בגטו. ראיתי דברים הנוראים שתפסו ילד ותפסו ברגליים וזרקו אותו עם הראש לקיר. זה מקומם אפילו רוצח, פשוט, מה שהגרמנים יוכלו לעשות דבר כזה. ומכות בלי סוף, מי שהסתתר בבית, משהו לא רוצה לרדת, חזרו עם מכות, עם ראש שבור, ככה שלא יכלו לעשות כלום אז, בהתנגדות ממש. זה אחת הזאת, גם לי, אני בעצמי, תפסו אותי פעם עם, לא היה מגן דוד על הגף. שמו אותי עם הידיים למעלה, כל
קודם כל עמדתי שם שעתיים בקור של מינוס 25 מעלות. אני יכול לתאר לעצמו לעמוד ככה, הידיים למעלה, בקור כזה. ואחר כך שהוא היה צריך להתחלף, השומר, אז הוא התחיל להרביץ לי. הוא נתן לי מכות שעד היום אני סובל מזה. עם מה הוא יקר לך? עם הרובה. איזה שוטר זה היה? גרמני. מה שהיה שם גשרים מלאים לעבור. אני צריך לעבור. אני עברתי עם העגלה למטה. זה היה רק בשביל הולכי רגל. אני עברתי עם העגלה, אבל הוא תפס אותי שאין לי המגן דוד אדום. וזה הביא אותי למחלות אחר כך שסבלתי. ומי טיפל בך? כמה זמן זה נמשך הדבר הזה? זה אחרי שהוא עזב את זה, אחרי שהוא הרביץ לי, הוא עזב ושחרר אותי. אבל מהמכות האלה התחלתי גם אחרי המלחמה, זה יצא כל העסק. שבר לי ממש את החוט השדרה. וזה כבר העסק אחרי המלחמה שהתחלתי להתחפות. יכולת להמשיך לעבוד? מה? יכולת להמשיך לעבוד? יכולתי להמשיך לעבוד, אבל זה יצא אחר כך, מהצרות, המכות, התחיל להתנפח אחר כך. רציתי לשאול אותך, האם כאשר הייתה קבורה של אימא, האם הקימו אז מצבות? איך זה התבצע? לא היה שום מצבות. שמו שלט וקטן וזהו זה. לא היה שום מצבות. השדה התמלא באופן כזה שלא יכלו להכיר שום דבר, איפה לחפש. וזה היה בבית הקברות? בבית הקברות, כן. היהודי? יהודי. האם ראית צוענים? אוקיי. ראיתי צוענים שהגיעו לגטו. הגיעו צוענים מהונגריה, מיוגוסלביה, מרומניה. צוענים מלובשים יפה, עם הכינורים כל אחד הגיעו. והם בנו מחנה מיוחד לצוענים בתוך הגטו. עם מעברים של תעלות מים שלא יכלו לעבור, עם בורים, עם גדרים כפולים. לצאת משם זה היה בלתי אפשרי כבר. היות שאנחנו עבדנו בזבל, אם הייתי צריך לחכות בחוץ למדתי בשער, בחוץ לזה, הכניסו את העגלות לשם והביאו אותו מלא משם. והצעקות היה שם, אין לשער מה שהיה שם. מה שידוע לי, היה להם תוכנית לחסל כל יום כמות כזו וזו. ואם היה חסר, היו יורים, פשוט מאוד. והוציאו אותם לבית הקברות היהודי לקבור. אז כל יום הוציאו כמות, אותו כמות. ועד שחיסלו עד הסוף. זה היה בשנות, אני חושב, בשנת 43. ואחר כך בשנת 44, שהיה החיסול כבר כללי, שספרתי קודם, כן? שנשארתי כבר לבד, אז היא התייצבה לבד, הבדודה התייצבה לבד, ונשארתי לבד. נשארתי לבד, התחלתי לחפש ממכסה כל לילה במקום אחר, למה שהיו סוגרים
חלקים מהגטו, כל יום היה נסגר חלק אחר, שאסור היה להיכנס בכלל. מי שתפסו שם, יראו תקף. אז הייתי צריך כל יום להיות במקום אחר, עד האחרון, שלא היה כבר כמעט יהודים, היה בסוף, ובא בטח מישהו. זאת אומרת, עד הסוף, הוציאו מודעות שהתייצאו כולם מי שנמצא בגטו, עושים מחנה. לי כבר היה נמאס לי מכל הריצות, כל לילה בלי אוכל ומה שיכולתי לארגן, עולה על השולחן לחפש אוכל, תראי. והתייצבתי לבד לזה. זה היה הפל האחרון ביחד עם חיים אברמקובסקי. אני עשיתי את עצמי שאני יותר גדול, יותר בריא, והתייצרו 2,000 איש. מתוך 2,000 איש הזה השאירו 500. 1,500 לקחו. אברמקובסקי ביניהם. אברמקובסקי היה ביניהם. לפי מה שאני שמעתי ממנו, אני הייתי על ידו לא רחוק, אז הוא אמר לו, היה, באפל הזה היה ביבוף, אחרון. אז הוא אמר לו, he can here bleiben. אז הוא אמר לו,